פרס על שמורנו פרופסור פאול אברהם אלסגר בשנת 2018. הגברת קרין אליהו עובדת כמה שנים כעורכת טקסט באוניברסיטה הפתוחה, ולפני כן עבדה כמידענית בספריית האוניברסיטה וכמורה לאומנות בבית ספר תיכון. לקרין תואר שני בלימודי מידע מטעם אוניברסיטת בר אילן, ותואר ראשון ותעודת הוראה באמנות פלסטית מטעם המכללה האקדמית בית ברל. במסגרת לימודי תואר השני כתבה עבודת תזה שעוסקת בצילום בארכיונים בישראל בהנחייתה של דוקטור סירקולבסקי קרון, וקיבלה לעבודתה זאת ציון מצטיין. היא התמודדה על הפרס עם עוד ארבעה מועמדים אשר הציגו עבודות במידה זו או אחרת הקשורות בתחום הארכיונאות. לאחר בדיקתן, ועדת הפרס המליצה פה אחד על בחירת קרין אליהו על עבודת התזה לקבלת תואר שני בנושא הערכה ותיאור צילום בארכיונים בישראל לאור הפרדיגמה הפוסט-מודרנית בארכיונאות. במחקר השתמשה קרין בכלים תיאורטיים אמפיריים על מנת לבדוק את מקומו של הצילום במסגרת הארכיונית המסורתית ואת המקום של הצילום בתוך העבודה שלנו בגישה העכשווית בארכיונים. בערך. קרין בואי.